הטיפול בלקויי למידה זאת שאלה מאוד מורכבת, כי היא מתחלקת בעצם לשלושה חלקים, כמו כל דבר טוב. כשאתה מדבר טיפול, השאלה היא קודם כל אם לתקוף או לעקוף. כלומר, בגילאים מסוימים אנחנו תוקפים את הבעיה, זאת אומרת, הילד לא מצליח לקרוא, אז אנחנו מחפשים את השיטות הנשענות על החלקים שכן תקינים אצלו, כדי ללמד אותו את הקריאה. זאת אומרת, אתה כבר שומע שפה מדובר בהוראה מתקנת, שהתפקיד שלה לא לתקן את הלקות, אלא לתקן את הגישה והשיטה שאני בונה כדי ללמד את הילד קריאה, כדי שהוא יוכל בכל זאת לתפקד בבית ספר ברמה של ילד קורא ברמה סבירה. ישנו שלב שבו אנחנו מחליטים בעיקר לעקוף, זאת אומרת לבנות מערכות פיצוי כדי שאותו תלמיד, למרות שהוא מתקשה בקריאה, הוא מתקשה בחישובים ראשוניים של חשבון, בכל זאת יוכל לעלות לדרגות גבוהות יותר של חשיבה, של למידה. וכשאני מדברת על מנגנוני עקיפה, אני בהחלט מדברת אפילו על הקראה שהוא שומע את זה מתוכנת קול, או מדיסק, או מאיזושהי טכנולוגיה אחרת, וכדי שהוא יוכל להתקדם עם בני גילו באותה רמה ובאותה יכולת של חשיבה שיש לו עצמו, כדי לא לנוון אותו לא באוצר המילים שלו ולא בחשיבה שלו. אני תמיד אומרת לאמהות, אחרי שאני מוצאת דיסלקציה כבר בגיל צעיר, אנחנו בינתיים נטפל בקריאה, אבל אתם האימהות תמשיכו להקריא ספרים לילדים ברמה של שנה מעל הגיל שלו, כדי שאוצר המילים ימשיך להתפתח. ואימהות אומרות, אבל הוא כבר בכיתה ג', אם הוא לא יקרא בעצמו, אני אומרת, גם בזין, גם ביוד, אם את רוצה שהוא יקרא ספר ברמת גילו באמת, ולא ברמת הקריאה שלו, שלפעמים היא 4-5 שנים מרמת היכולת שלו, אז תמשיכו להקריא וברמה גבוהה, כדי שאוצר המילים ימשיך להתפתח. כי עיקר המנגנונים של הפיצוי שאני אבנה אחר כך, הם מנגנונים שפתיים. ואם אני לא אבנה אצלו עושר שפתי ויכולת שפתית גבוהה, אני לא אוכל להגיע אחר כך למצב של לבנות מערכת פיצויים שנשענת על יכולת שפתית. אוקיי? ולכן מה שקורה, באופן שגוי, שילד שלא מצליח לקרוא, ההורים אומרים, ניתן לך 5 שקלים אם תגמור ספר. ואז הוא יושב ובצורה מאוד דילגת, למרות שהוא בכיתה ד' קורא ברמה של כיתה א', והוא לוקח ספרים ברמה של כיתה א', הוא לאט לאט יורד ברמת העושר הלשוני שלו מעצמו. אוצר המילים יורד, יכולת שפתית, יכולת מטה-לשונית יורדת, ואז כשאני מנסה בכיתה A לתת לו כלים מטה-לשוניים כדי להתגבר על לקות הקריאה, אין לו מספיק שפה ומספיק יכולת אוריינית כדי לעשות את זה, ובעצם הוא נמצא על לקוי פעמיים, פעם ביכולת השפתית שנוצרה בסיבוב שני אחרי הליקוי בקריאה, ואני מאוד מאוד מקפידה להגיד להורים, תמשיכו להקריב ותמיד שנה מעל היכולת שלו, שנתיים מעל היכולת שלו, כדי לפתח את העושר הלשוני, כי על זה אני אבנה את מערכות הפיצוי. גם באשר למתמטיקה, אם אני לא אתן לקושי החישובי הזה, הראשוני מאוד, לעצור את יכולת החשיבה וההבנה וההמשגה המתמטית, ואני אתן כלים טכנולוגיים כמו מחשבון או כמו לוח כפל, או כמו כל דבר אחר כדי שהוא יוכל להמשיך ולעלות בהבנה ולהגיע עד משוואה ריבועית ואוקיי, וישתמש בעזרים טכנולוגיים, שזה יותר כבר לעקוף. מכל מקום המטרה היא להישען על היכולת הקוגניטיבית ויכולת ההפשטה, ולא להיתקע במיומנויות המאוד בסיסיות שהן, כמו לרכב על אופניים או כמו כל מיומנות שאו אתה מסוגל לעשות את זה או לא.